כן. מצד שני, אנחנו רואים את הכוחות הסרוגות, שגם הולכים לצבא, וגם לומדים תורה. הוא אומר, מצד שני אנחנו רואים גם את הכיפות הסרוגות שגם הולכים לצבא וגם לומדים תורה. נכון? בזמן דוד המלך היו יוצאים למלחמה חלק דתיים, לא עם כיפות סרוגות, עם כיפות גדולות שחורות, וחלק ישבו ללמוד. 12,000 לוחמים, 12,000 בתורה. ודוד המלך יודע שמי שמחזיק את הלוחמים בקו, זה אלה שלומדים לזכותם. ככה היה בעם ישראל. רק דתיים נלחמו, שתדע. אתה יודע, היום יש טענות. אם לא יהיה צבא, מה יקרה? מה יקרה? אני אגיד לך מה יקרה. אם לא יהיה צבא, ולא יהיה שומרי תורה ומצוות, באמת יקרה דבר שאסור לדבר עליו אפילו. אבל אם יתרבו לומדי תורה, הרבה הרבה יותר ויותר, נצטרך פחות ופחות צבא. ואם יחזרו כולם בתשובה, בכלל לא נצטרך כלום. זה מה שאנחנו מחכים לימות משיח. שאז יהיה הפסוק, וחיטטו חרבותם לעתים וחניתותיהם למזמרות, לא יישא גוי אל גוי חרב ולא ילמדו עוד מלחמה. ואתה יודע מי מאמין בזה? United Nation, באום, בבניין, פסוק מישעיה, זה הפסוק. שכל העולם יחל לרגע שלא צריך צבא, אלא יחיו בשלום. עכשיו עוד דבר אתה צריך לדעת, שצבא, ככל שהוא חושב, כוחי ועוצם ידי, הוא סופג מכות יותר ויותר. ואם תשמע את הקלטת שלי 40 שנה עקות בדור, בשנת ה-40 למדינה, שאני אומר שכוחי ועוצם ידי, ככל שאנחנו נגיד שהכוח שלנו יותר ויותר נספוג מכות יותר קשות ויותר חזקות, ומהאינטיפאדה התחלנו לראות שהמצב יותר גרוע, מי שזוכר את הקלטות האלה, ששם אמרתי בתחילה היו עם אבנים, ואחר כך עברו לסכינים, ואחר כך לאקדחים, ואחר כך עברו למכוניות תופת, והיום זה כבר מתאבדים, וכן על זה הדרך, ומעט לעט יותר גרוע. והזכרנו, ששת הימים היה נס גדול, יום הכיפורים ספגנו מהלומה יותר קשה, שלום הגליל על הפנים, אחר כך מלחמת המפרץ הגרוע שבגרועים שלא יכולנו לעשות כלום, ועכשיו אומרים לצאת מלבנון, לא להישאר בלבנון, כן נשאר, לא להישאר, בינתיים אנחנו סופגים עבדות בלי סוף. אין לנו חוסן לא פנימי ולא חיצוני, אנחנו בבעיות, אבל אנחנו בדיוק עכשיו המעצמה הכי גדולה במזרח התיכון, ואף על פי כן סופגים מהלומות. למה? כתוב שבכללות, אם ישראל לא יעשו תורה ומצוות, הגר אשר בקרבך יעלה עליך מעלה מעלה, ואתה תרד מטה מטה, הוא יהיה לראש ואתה תהיה לזנב. זה בכללות כתוב, ואתה רואה? ואז הזכרנו, פעם היה נכנס חייל צהל לעזה עם עוזי, כולם היו רועדים ממנו, הוא לבד, מאות אלפים שם, כולם רועדים, וכולם באים אליו ומחניפים לו בכבוד, בוא, יא חוואג'ה, בוא, בוא, נתנו לו מה שהוא רוצה. חייל זה היה טנק. היום יכולה להיכנס יחידה של חיילים, רועדים שלא ישחטו אותם, פחד פחדים. חייל בודד יעיז להתקרב? היום אנחנו פוחדים, אנחנו באוטובוסים שלנו פה בארץ, פה במרכז הארץ, בלי טנקים, בלי תותחים, בלי כלום. הפחד, הפחד, שמה יושב מי שיכול להזיק אותי פה. זאת אומרת, לא צבא שומר עלינו, אלא בורא עולם, אם הוא מחליט לתת אומץ בליבותם, אז הם מסוגלים להתאבד. אם הוא מחליט לתת מורח בליבם, אז הם עוזבים את הנעליים ובורעים.
ראינו את שתי התקופות בחיינו, וזה תלוי מה הקדוש ברוך הוא מחליט. או שהגר יעלה עליך, או שאתה תעלה עליו. השאלה היא, האם אתה ראוי לכך או לא. אבל תזכורת קטנה לאלה ששכחו. עד לפני כ-50 שנה שלא היה צהל, במשך 3,300 שנה, למי חייבים את כל הדם שנשפך, אם לא לחרדים, למשה רבנו, ליהושע בן נון, לדוד המלך, לכל אלה שהיו לאחר מכן במשך כל הדורות, למרדכי היהודי, למכבים, מי חייב את הדמים האלה? מי נלחם של עם ישראל להגן עליו? רק החרדים בראשי הישיבות שעמדו בראשם, רק הסנהדרין והמצביעים הדתיים שעמדו בעם ישראל, אלה שמרו עלינו 3,300 שנה, ואלה הובילו אותנו עד הלום. וזה היה על פי תורה בדרך כלל. מה זה? זה לא מספיק נס ומופת? בלי צבא? 3,300 שנה? עם כל השונאים מכל העולם? והחזקנו. אז היום באים לתלות את חיותנו בצבא הגנה לישראל? נכון שצריך צבא בשביל ללחם. אף אחד לא אומר שלא. נכון שצריך לשרת בצבא. אבל מי שהתורה שלו, אומנות שלו, גם התורה אומרת כך שהוא פטור כשבט לוי, וגם החוק עדיין אומר כך. אז אם יש טענה, הטענה על המשתמטים שלא מפאת החוק, והם רבים אצל החילונים יותר מאשר אצל הדתיים. זה בתמצית.